בראשית הייתה הארץ, ובראשית היה גם שיר. ואלוהים היה לחום עם שחר, בלי אותה. טיפה בצל, לימון, שמן זית, אפשר, תחינה. הוא עושה את החומוס הכי טעים, והוא תמיד עושה זה בחיוך, והוא יודע כבר הרבה לקוחות גבוהים מה כל אחד אוכל. חומוס פול. אתה יודע מי הבן אדם שמגיש לך חומוס עכשיו? לא. אז בוא נשמיע לך קטע קצר, תגיד לי אם אתה מזהה. כן, זה היה אתה יודע שהוא הלחין אותו? צביקה, אתה לא מספר לנו כאלה דברים, מה קרה לך, צביקה? מה? מה, שאתה הלחנת את השיר... אתה רוצה שאני אלך עם שלט? אתה חושב שאתה צריך להסתובב עם שלט? לא. יש ערך מוסף החומוס? צביקה, מתי לא עושים ערב שירה? המלחין של אחד השירים היפים בשפה העברית מסתתר בחומוסייה בכפר סבא. כבר שנים שבאים הנה יום יום מאות לקוחות קבועים, ואף אחד לא יודע דבר על עברו כיוצר. אני יורד את הדברים לפה. וואו, מה זה? בוא נראה מה אתה נראה. אחריך. יאללה. זאת להקה צ'וקולד, אה? כן, זה צביקה פיק. זה צביקה פיק. גבי שושן, זה אני. שוקי לוי ויציק סימון. פה זה גבי שושן, עוזי פוקס, ואני פה. זו התקופה שכתבתי בראשית. זה ממש לפני הנסיעה לארצות הברית. מילים אחרות לחלוטין, לחלוטין. ביצוע אחר לחלוטין, כן. אין פה פסנתר בכלל. כן. אהוד מנור הגיע מבנימינה לתל אביב. הוא חיפש חבר'ה, צעירים שכותבים מוזיקה מודרנית קצת. והמליצו לו עליי לשמוע את הדברים שלי. ואז השמעתי לו את בראשית. ואז הוא התאהב בשיר והוא כתב. הכרתי את צביקה כמתופף של גבי. צביקה כישרוני גם מתופף מצוין. שיר אדיר, אחד השירים היותר יפים ברפרטואר הישראלי, כמובן. בראשית, בחודשים, מקום ראשון מצד הפזמונים, הלכתי בדיזינגוף, הלכתי ליד קסית, שם ישבו כל החבר'ה, בוא צביקה, בוא תכתוב לי שיר, בוא צביקה, הרגשה מטורפת. צביקה נוי הוא איש מלא הפתעות, כי בראשית זה לא הלהיט היחיד שיצא. 16 אני מדק על השיר, אז גבי אמר לי, תשמע, זה בחור מפורסם ויש לו שירים, כדאי, מפורסם. למעשה הוא חתום על שורה של להיטים בלתי נשכחים, נכסי צאן ברזל, שיצר עבור חברו גבי שושן. אבל דווקא בשיא ההצלחה שלו, הוא מחליט לעזוב את הארץ. למה דווקא אז בחרת לעזוב את הארץ? שמע אותנו השותף של האריסן, והציע לנו את החוזה. באתי לאשתי, לגרושתי היום, אמרתי לה, תשמעי, השירים שלי פה מצליחים. מה אני עושה? יש לי הצעה לנסוע לארצות הברית. היא אומרת לי, תראה, אם אתה לא תיסע, אתה כל החיים שלך תצטער שיהיה לך הזדמנות להגיע לארצות הברית, ולא עשית את זה. יש לך פה הזדמנות, תיסע. צביקה הגיע עם הלהקה שהקים, המטרונומס, לשמש כלהקת הבית במועדון הסירוקו, שהקים אריסן במנהטן. זה בסירוקו, במועדון של אריסן. ליווינו את האומנים, חצי שנה הייתה רותי נבון, חצי שנה הייתה ריקי גל,
כן. וליווינו, והיינו עושים את המוזיקה לריקודים. תשמע, זו הייתה מכה. בשנת 74 זו הייתה העלייה הכי גדולה של מוזיקאים ישראלים לניו יורק. למה חזרת? אני באתי לארץ כי קיבלתי טלפון מאמא שלי ואמרה לי, תשמע, אנחנו רוצים שתחזור. אנחנו מרגישים שאנחנו בשורות הראשונות של הסרט, אתה יודע. וחזרתי לארץ, וזכיתי להיות עם אמא שלי איזה שנה ומשהו. כשחזרת לארץ, אנשים זכרו מי אתה, מה אתה, מה עשית? כבר לא, כי התחלפו חבר'ה, ו... האמת שלא היה לי ראש לזה. האמת שכבר הייתי במקום אחר, טפל בהורים. אני מאוד שמח. אני חושב שאני... שאלוהים בירך אותי. נגיע עם כל הלהקות הטובות בארץ. להגיע גם לארצות הברית. גם לעשות לעיתים. ופתחתי עסק. אין לי מה לצטער, אני בן אדם מאוד מאושר. בגיל 76 בנובמבר יהיה. עשיתי חיים מטורפים של 15 אנשים, 20 אנשים לא עשו כאלה דברים. לא חסר לך אור עזרא קורן? לא, לא חסר לי. היום יש לי את המשפחה שלי, יש לי את החברים שלי, ושמע, זה נחמד, זה כיף. זה כאילו, אתם באתם זה בשבילי, גם אדרנלין ו... אתה יודע, אבל זה לא שאני כאילו חולם לעלות על איזה במה ולהופיע. יש לי את הגן עדן שלי פה. שקט, יש לי את הפסנתר, שתי גיטרות. מה אני יכול לבקש עוד? יש לי שיער?